Păi de-abia nu ai mușele, mă, o fintați! Vine la zamena ca o rară, la zamena cu ei. E și veți am atire al venit scărbică, nu-i tine de metocan. De lucrinit e venit scărbicina de la fei. De mă mine, nu-i o termină. La ideea de ideea și la rea de ideea de הנה, היא רצון מהשם יתברך, שיחזו לבריתו של אברהם אבינו, כאשר שנשאו לברית, הן יחזו לתורה, לחופה ולמעשים טובים, ויגזו מלחץ ותשובתו תהיה מתוך הרחבה וריתת מזל טוב, חתימת יד קודשו של אברהם. תודה רבה. של היום יום, יום ח' בכסלו, המצווה הזאת זה המצוות עשה רמ"ה שבהם מתקיים המיקח והמנקח בין המוחים והגולים. זה למצווה פוזיטיב נמרו 245, זה לאורדר כינוס היטפל וניבו דה ללווה פור לקומרס אנטרה לזשטר אלה וונדר. אינשאל מצווה ז'אנג. Shmuel Lazarov was coming to the Haker, bringing the child a little closer. Shalom Lakin bringing the child a little closer to the bris. Alex. Nandi Barami. זה הכיסא של אליהו זכור לטוב לישועתך כביתי אדוני דיברתי לישועתך אדוני מצוותיך עשיתי אליהו מלאך הברית הנה שלח לפניך, עמוד על ימיני ושומחני, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלום רב, שלום רב לא אוהב תורתך ואין לבוא מכשול, אשכן תבחר עוד קרב ישכון חצריך נשבע בתוביתך, קדוש איך עליך. Thank you.
אברהם דוד ייתן בלי נדר עבורו לצדקה מבית כוחולים בישראל זה
הקדוש ברוך הוא ישלח לו מהרה, רפואה שלמה, בכל רמה חברה ושעשה גדה וגדלה ולתורה הולכו פה על מעשים טובים, ולא מאמה. עלינו לשביע, רדו לכל התת כתו להצביע. Amen. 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 Am